הצפון נשרף וזו לא קלישאה. ביומיים האחרונים עלו באש אלפי דונם בגולן ובגליל כתוצאה מירי מלבנון. כל גיץ קטן התלקח ברוחות החמות שנושבות כאן. כך קרה ששרידי רקטה שנפלה אתמול ברכס רמים התפתחו בצהריים לשריפת ענק בין מרגליות לקריית שמונה. עמוד העשן התנסה לגובה מאות מטרים. יערות נפתלי עלו באש. עצים שהתאוששו מאז השריפות במלחמת לבנון השנייה נשרפו היום כליל. קריית שמונה ויישובי עמק החולה כוסו באשן כבד. בשלב הזה אין חשש שהאש תגלוש לכיוון הבתים. אנחנו מבקשים מתושבי קריית שמונה ששוהים בעיר לאטום את החלונות כדי למנוע כניסת אשן לתוך הבתים, ומי שאין לו מה לעשות בחוץ שישאר בבית. אנחנו נלחמים על כל בית, אין בית שיישרף, נעשה הכל, להציל כל בית, כל חצר. הצוותים עכשיו בחצרות, יש בחלקים, האש נכנסה, הגענו, עצרנו, קיבינו, אנחנו לא ניתן לבתים להישרף. 14 צוותי כיבוי נלחמו באש. לאחר שעות ארוכות הצליחו לוחמי האש למנוע מהלהבות להגיע לבתי מושב מרגליות. בשל השטח ההררי, הגישה הייתה קשה. בגלל הקרבה לגבול אין אפשרות להעלות מטוסי כיבוי לאוויר. וכך נראית היום רמת הגולן. אחד ממסלולי הטיול המוכרים, נחל זוויתן, נשרף כליל ועימו ערכי טבע חשובים. מטח הרקטות אתמול שרף כאן כל חלקה טובה. החלק היותר עצוב הוא שאנחנו השנה הייתה שנה אמנם מאוד קשומה, אבל זה גורם לכך שאנחנו עכשיו בעונה היבשה, יש הרבה מאוד עשב שדליק מאוד, ועם כל העיריות שמגיעות מצפון אנחנו צפויים לקבל עוד ועוד ועוד צפות, והבעיה מחמירה בעולם. על פי הערכות נשרפו כאן יותר מ-10,000 דונם של שטחים פתוחים. המשמעות היא שמורות טבע, שטחים חקלאים ושטחי מרעה נעלמו. השיקום יארך שנים. פרה במרעה, הכל שרוף, יש עוד הרבה פרות שלא רצות כמוה. התרחיש השחור הזה היה רק שאלה של זמן. השילוב של ירי רקטות עם חום הקיץ הוא דליק במיוחד. הצפון המוריק והפתוח מעלה כעת עשן ועצב גדול.